שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאה על עברת קבצים דרך נטקאט. המטרה שלנו זה להעביר קובץ ממחשב אחד לשני בעזרת כלי של נטקאט, ואנחנו נתחיל מזה שנעשה ליסנר שמאזין בצד של Windows 10, שיש לנו רימוט דסקטופ לשם. אנחנו מקימים נטקאט מינוס N, זה אומר numbers, זה אומר אל תהפוך את זה לשמות. מינוס L אומר ליסנר, שהוא מאזין, מקבל פניות, הוא למעשה נטקאט במצב שרת, כאשר הקלי שלנו יהיה הקליינט. כרגע אנחנו על Windows 10, שהוא יהיה שרת, לכן יש פה מינוס L ליסנר. מינוס V מהמילה verbes, מהמילה מפורש, זה אומר תן לי מידע אקסטרה, מידע מפורש, אל תרוץ לי בשקט, תראה לי את כל מה שקורה אצלך, תרשום לי לוגים על המסך, זה נקרא verbes, מפורט. ואחרון זה מינוס פי, באיזה פורט להזין? יש לנו 65,000 פורטים ובחרתי באופן אקראי פורט 4444, סתם כי בא לי. אז הוא יאזין והוא יקבל פניות, וכל מה שיגיע, במקום לשפוך על המסך, כמו שהיה בצ'אט, נכון? לפני כן עשינו חיבור בין שתי תחנות, וזה היה כמו צ'אט, כמו שיחה, והכל נשפך על המסך. אני עושה לו רדירקט, הפנייה. תפנה את כל האוטפוט שלך, לא למקום הרגיל שלך, שזה המסך, אלא חץ ימינה אומר למערכת ההפעלה להפנות את כל האוטפוט של תוכנת נטקאט במקום למסך רגיל, שזה מה שמערכת ההפעלה הייתה עושה, אלא לקובץ. בוא נקרא לקובץ הזה enter.exe. יכלנו לתת לו כל שם שבא לנו. זאת אומרת, אמרנו למערכת ההפעלה, שזה דרך אגב גם Windows וגם Linux יודעים לעשות, לקחת את הפלט שהיא פלט מתוכנת נטקאט קליינט או נטקאט סרבר, ולפלוט אותו במקום המסך לתוך קובץ. בעצם בזה סיימנו להקים את הליסנר, את הצד של השרת, כאשר השרת מקבל פניות ב-444 ושופך את האינפוט שלו, את כל מה שנכנס אליו, לתוך קובץ enter.exe. במקום לשפוך את זה על המסך. עכשיו נשאר לנו דבר אחרון, אחרי שהפעלנו את הליסנר, כמובן שצריך לוודא שפיירול וראוטר נותנים לי להתחבר לשם, אבל כרגע אין לנו בעיות תקשורת, אנחנו רוצים עכשיו לקחת קובץ wget.exe, שזאת התוכנה של הורדת קבצים מהאינטרנט, אבל זה בכלל לא משנה לנו מה התוכנה הזאת עושה, כי המטרה שלנו זה רק להעביר קובץ, להראות לכם איך מעבירים קובץ. אני אספר לכם סוד, אחרי זה ננצל את זה לרעה ונעביר לקורבן שלנו קבצים זדוניים וכל מיני דברים שנרצה. נטקאט ממש יהיה כלי בסיסי בתקיפה שלנו, למעשה בשלב שלאחר התקיפה. טוב, בוא ניקח קובץ שיש לנו בקלי לינוקס עבור Windows, שיעבוד על Windows כדי שנוכל לבדוק שזה באמת עבר. ניקח את הקובץ wget, נעשה לו locate כדי למצוא איפה הוא נמצא, ונקים netcat client מינוס n מינוס v, עוד פעם, מינוס n זה לא לפי שמות, לפי כתובות IP, v זה verbes בצורה מפורטת, שיציג לי את כל המידע על המסך. עכשיו אני אומר לו לאיזה IP הקליינט הזה הולך להתחבר, של netcat, ולאיזה פורט שמה. אנחנו הולכים להתחבר ל-IP של Windows 10, אתם יכולים לראות מעל חלון של remote desktop כתוב ה-IP, ולאיזה פורט? 444, כי הליסנר שם ב-444. כמובן שבווינדוס צריך לחבות את הפיירוול, כדי שתהיה לנו תקשורת או לאפשר את הפורט הזה, וכמובן שאם יש ראוטרים ופיירוולים בדרך, צריך לפתוח את החיבור, כי אנחנו מתחברים ישירות מקלי לתוך Windows 10 בפורט 444. ומה אנחנו נעשה? שימו לב, במקום להקליד הכל במקלדת, כמו שעשינו את זה לפני כן בסרט של הצ'אט, שממש הקלטנו וראינו את הכל יוצא במסך שם, אז במקום שהסטנדרט אינפוט, הכניסה הסטנדרטית תהיה מהמקלדת לתוך התוכנה הזאת, מערכת ההפעלה מזייפת לתוכנה הזאת, לפרוצס הזה, את האינפוט, ובמקום להביא לו את המקלדת, מביאה לו קובץ. חץ שמאל הזה אומר לזייף אינפוט לתוכנה, ומי שעושה את זה זה מערכת ההפעלה. כמו שיש חץ ימינה
שזה לזייף את היציאה, אנחנו עושים חץ שמאלה כדי לזייף את הכניסה, שימו לב, זה פקודות למערכת ההפעלה, ואנחנו אומרים לו לקחת את האינפוט במקום מהמקלדת, מהקובץ wget.exe. אופה, אנחנו רואים שיש לנו חיבור, תסתכלו, בשרת רואים,